שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. הפרשה מדברת על יציאת עם ישראל למלחמה, ומראה לנו את האופן בו התנהלה היציאה למלחמה, הגיוס למלחמה. אומרת התורה שהיו כאלה שלא היו יוצאים למלחמה. מי אלו שלא יוצאו למלחמה? אדם שבנה בית ולא. הפרשה מתארת את גיוס האנשים למלחמה. התורה אומרת לנו שהיו כמה אנשים שלא היו יוצאים למלחמה. מי למשל? אדם שבנה בית ולא חנכו. אדם שנטע כרם ולא חיללו. או אדם שהרס אישה ולא לקחה. האנשים האלה לא יוצאים למלחמה. כמו כן, מי לא יוצא? הירא ורך הלבב. אדם שירא מצוות שבידו, גם הוא לא יוצא. אז מלא זה של רך לבבו מפאת העבירות שלו. אנחנו לא רוצים בכוח שלנו עדיין עבירות. לא היה לנו סייעת הדשמיה. אבל מה קשור מי שבנה בית ולא אשר בו? מי שנטע כרם ולא חידל אותו? או מי שהרץ אישה ולא לקח אותם? מה זה קשור? אז שתי תשובות בדבר. תשובה ראשונה, כתוב בפרשת התוכחות, כתוב שהיו כמה כללות חס ושלום אסוני ישראל. הכללות היו שהאדם יבנה בית ולא ישב בו. יטע כרם ולא יחלל אותו. ייקח אישה, אבל מישהו אחר יהיה איתה. התורה חששה שמה בזמן המלחמה ימותו אלו שהם באותם קטגוריות, ואז יגידו עם ישראל, רגע, למה פלוני מת זה שבנה בית ולא חנכו? למה פלוני מת שהוא נטע כרם ולא חילל? למה פלוני מת שעכשיו התחתן? כנראה זה מאותם הכללות שהשם אמר. אז אם זה הכללות, אוי ואבוי לנו, איך נצליח במלחמה? ואז הם יפחדו, וממילא ינצחו אותם במלחמה. לכן, האנשים הללו לא יוצאים למלחמה. אבל יש משהו קצת יותר עמוק. יש פה משהו, יסוד מאוד חשוב שנבין. אם אדם שהוא רך לבב והוא יחזור מהמלחמה, תארו לכם, כולם מתגייסים, כל הגדודים, כל הפלוגות, כן, בבקשה, מי שעשה עבירות, מי שהוא לא מספיק צדיק, מי שהוא ירב רך לבב, בבקשה, הביתה. תארו לכם את הבושת פנים שהייתה לאותם חיילים שהם הכריזו עליהם שהם אנשים עבירות, והם אויב באבוי אם הם יישארו כחלק מהחיילים, לכן עדיף שילכו ויחזרו הביתה. איזו בושה. מה עשתה התורה? כללה עוד אנשים שהם לא קשורים לעבירות. ממילא, אם אדם הזה עכשיו חוזר, מי אמר שיש לו עבירות? אולי הוא עכשיו בנה בית, אולי הוא התחתן, אולי קנה כרם. ממילא, כדי להגן על כבודו של האדם, לא לחס ושלום להביא אדם לבושה, התורה נתנה פטור גם לאנשים אחרים במלחמה. העיקר מה? שהאדם לא יתבייש. כמה חשוב שנלקח את זה אנחנו, את המוסר הזה, לא לבייש אף אדם באשר הוא. אם זה בבית, אם זה מחוצה לו. קל וחומר בבית. לא הבעל את האישה, לא את האישה את בעלה, לא הורים את הילדים, לא האחים זה את זה. בטח ובטח גם שזה לא בפרהסיה. בעבור לא סתם אומרים שהאדם נוח לו שיפיל עצמו לכבשן האש, העיקר שלא יפגע באדם שלא ידבין את פני חברו. למה? הוא כאילו שופך דמים. עד כדי כך, כמה אדם יכול להגיע לבושה נוראה ואיומה, ומי יודע הבושה הזו למה תוביל? מי יודע, חיים של אדם יכולים להרס מבושה. מה זה העוצמה של בושה? כמה עלינו לשמר בדיבור שלנו, לא לצחוק על אחרים, לא להשפיל אחרים, לא להוריד אחרים. כמה חושב שעד רבה ניתן מקום למילים טובות, למחמאות, להערכה, לרומם אחד את השני. למה? כדי שתרבה בינינו אהבה, האחווה, שלום ורות. נזכה בעזרת השם לא לבייש אף אחד, אלא עד רבה, לרומם אחד את השני. נזכה בעזרת השם לאהבת חינם. אמן כן ירצו.